אהלן, בוקר טוב. וואי, יום, פעם אני שוכח, יום שלישי היום. אני כרגע עורך גם את שפל שיצא אתמול אדיר, גרסה הראשונה מוכנה, עכשיו צריך להתחיל את הטק, לקצר הכל, לעשות הכל וואו יותר. ועכשיו אני עורך קצת מאחורי הקלעים את גיגי הקטנה. רציתי לדבר לכם על משהו שעשיתי אתמול, שהראיתי בסרטון, איך בעצם לערוך מוזיקה. אתם לא יכולים לקחת פשוט מוזיקה ולה... אפשר, אבל זה פחות, זה משעמם לקחת מוזיקה ולערוך על הסרטון, צריך לעשות מיק. מיק זה לחתוך את הטרק לחלקים קצרים, לדעת לקצר איפה שצריך, זהו, לעשות את השיר יותר מעניין ויותר קצר. אז עכשיו אני ממשיך לערוך את זה, אז יאללה, פתיח והתחלנו. שומעים למשל פה הבום הזה, מה שראיתם הבום הזה היה גם בהתחלה וגם אחרי זה. מה שאנחנו נעשה, נשים ככה, נשים אותו בול לפה ונזיז אותו טיפה שמאלה ככה שהביט יושב בול, ועכשיו אנחנו פשוט נחתוך אותו אפילו פה באמצע ונשים אותו ככה, ואיך שזה נשמע. בעצם לקחתי שתי חלקים שיש בהם עליית קצב וחיברתי ביניהם ביחד, ואז יש עליית קצב כפולה. אפשר לעשות את זה גם עם fade out ואז זה הרבה יותר טוב. וואי, אני צריך לשים כובע, השיער שלי לא נראה טוב בלי כובע. הלכתי, אספתי משלוחים, עשיתי קניות, נראה מה הגיע. הגיע, אופה, איזה... מה הגיע? המכשירי קשר שלי עוד לא הגיעו, אבל האוזנייה שלי, שבעצם מתחברת פה, מה שאתם רואים, בעצם לא צריך לדבר לתוך מיקרופון. זה גם לאיירסופט, גם לעבודה, להכל, זה המיקרופונים, הם לוקחים את הכל פה. זה מתחבר למכשיר קשר, איזה קטע. אדיר, גם לעבודה, גם לפנאי, אש, קנייה מעולה, רק שהמכשיר קשר יגיע. בין האוזניה, אוזניה אני אולי אשדרג. רגע, אני אלבש כובע. השיער שלי כזה הוא בין אורחים עכשיו, לא ארוך ולא קצר, והוא לא מסתדר. יאללה, משלוח הבא. או, סוף סוף זה הגיע, הידית הרונים. ידית הכי זולה שיכולה להיות, $3? זה היה ב-100 FPS עד עכשיו, בקיצור, ידית, $3, מגניבה, נראה לי 3 או 4, לא זוכר, והיא נועדה להתלבש כאן, בהברגה. זהו, זה הידית. ואז אני לא אצטרך להוריד את הרגליים מפה, יהיה לי ידית נורמלית, קטנה עם הברגה פה, עוד למעלה לגו פרו ולכאלה. זה היה המשלוח השני, והמשלוח השלישי! הופה! תכלס, יכלתי להדפיס את זה, אבל בחרתי להזמין את זה שזה יהיה מחומר יותר קשיח, שאפשר יהיה לסמוך על זה. יותר, גם על הדפסה אפשר לסמוך, אבל אולי לא עדיין במצב איך שאני עם המדפסת. יש שם איזה כמה בעיות שאני צריך לפתור. בעצם הדבר הזה מתחבר פה, ככה, צ'ק טק,
והמחסנית השנייה, יהיה לי שתי בונקרים עם הרבה כדורים, פה במה זה, ואני בעצם לא סוחב עליי שום דבר. הכל על הכלי, גם המצלמות, גם הכל. בעצם אני אעצב לעצמי את הכלי לאיך שנוח לי. אדיר! המחסנית השנייה שלי כיפה מתקן אותה, כשהיא תחזור אני אשים אותה פה. יאללה, חוזרים לעריכה. הייתי סופר, קניתי נקניק, נקניק, קונפי אווז, בוא ניתן, נכין קרחים, מפרנות מטוגנות בחימה.